היוטיוב כאן. טלוויזיה סתומה, תסתמי קצת. היוטיוב כאן רון, והיום אני אראה לכם סרטון על כמה דברים שאני לא זוכרת שטעמתי אי פעם, וגם כמה דברים שאני בעצם טעמתי אבל אני לא כזה אוהבת. אני אסביר לכם. נגיד יש לי פה סתם דוגמה, אין לי פה את זה באמת, ממרח שוקולד. נגיד אני לא אוהבת ממרח שוקולד, אני באמת לא אוהבת, כאילו אני אוהבת קצת, כאילו טעמתי את זה רק במצות, לא משנה. היה לי פה ממרח שוקולד, אני לא אוהבת. אני אוכלת, אם אני לא מצליחה לאכול את זה, אז אני בעצם מורידה לי נקודה. אם אני מצליחה לאכול יותר משלושה דברים, אם אני מצליחה לאכול 3 דברים ויותר, אז אני בעצם מוסיפה לי נקודות. אני פה לבד, אין פה לידי אף אחד שיגיד הכל בסדר, תשכח לזה טוב. סתם, זה מהשיר של עדן בן זקן. סתם לא, עדן סורי, אם את רואה את זה אני מתה עלייך, אם תראה את זה בכלל. יזמרת אהובה עליי, לא קירל, לא סתם. אז יש לי פה 4 דברים ואני הולכת להראות לכם אותם. אוקיי, יש לי פה חומוס מקופסת שימורים. יש לי פה מין גבינה כזאתי, גבינת חמד. היא נראית לי די טעימה, אני לא יודעת, פעם ראשונה שההורים שלי מביאים אותה. לחם עם חמאה במיקרוגל. תדע, נראה לי אני לא נקי. והדבר שנוא עליי, קערה עם לחם וחומוס. מי אוכל חומוס? אני לא סובלת חומוס. פעם אחת אכלתי חומוס ואני הקעתי מרוב שאני לא אוהבת את זה. מי שאוהב אז יפה לכם. באמת, מרגש. אוקיי, אז בואו נתחיל. אין לי כל כך איפה להניח אתכם. אם אני פה, תפלו, תפלו ככה. איפה אני אשים אתכם? טוב, אני אניח אתכם איפשהו לפחות, ואני אחזור אליכם. יודעת, זה המקום היחידי שמצאתי. אז בואו נתחיל. אני אתחיל מלהביא לי כוס מים לפני שהניקי. חזרתי והבאתי לי כוס גדולה של מים. ואני אתחיל מהגרגירי חומוס. אני לא חושבת, לא נראה לי. עדיף שועית, אני יותר אוהבת שועית. לא נראה לי, חבר'ס. אם אני אמות, תקשיבו, אני עושה את זה בשבילכם. אז פליז תעשו לי לייקים, אני עומדת, נפל לי. לא נורא, יש עוד הרבה. זה הולך לצד. אנחנו לוקחים חדש. איזה קטן יש, פה בא לי קטן. אומייגאד. אני לא חושבת. כזה. זה לא נוח. לא נראה לי. לא נראה לי, חבר'ה. אני מעדיפה לא לאכול ושזה יוריד לי נקודה. אוקיי, אז אני לא אוכלת ובזה. הפסלתי באחד. מים. הריח של זה זוועת עולם. כן, אנחנו
וכי לגבינת החמד. את כל זה אני צריכה לאכול? סתם לא. את כל זה אני צריכה לאכול? לא. הנה. אפשר לי חצי חמד. אני עוד קצת. טוב, טיפונת. הנה, תראה. ביי חמד. אין, אי אפשר להפסיק עם החמד, באמת. רגע, פשטות. אוקיי, ונעבור. להסתכל אני לא יכולה. זה הסנדוויץ' עם החמה. לבנה. חמה לבנה. זה הכל שמן כזה. דווקא את החצי הזה לקחתי. טוב, אפשר להחליף חצי? אפשר להחליף חצי גוגל? גוגל זה הגר שלי. אוי, הכל שומן. איך? הייתה הכל צריך לאכול? זוכה, אני מגיעה, זהו. אני אחזור עליכם שאני אסיים את הכריך כי סרטון נותן לי רק ל-15 דקות. נשאר קשה, לא בא לי אותו. לא, אתה קשה לא אוכלים, נוכל. יש לי להקיא. והפרות רקדו. טוב, בואו נעבור ללחם חמסמוס. וואי, אתם יודעים למה שמרתי אותו לסוף? זה דבר חמגער. אוקיי. אם אני לא מצליחה לאכול אותו, אני נפסלת. אם אני אוכלת את כולו, אני מנצחת. אני לא יכולה.
ירדו לכם שזה מתי אבל שכחתי להגיד לכם את זה, חייב לאכול עם הקשה. עזבו, את הקשה אני לא אוכלת, אני לא יכולה. אם יש קצת ראשים, אז אם יש ראשים, אז כי קוצצים את הדשא. אוי. נקה בבגדים? לא. פשוט שזה ככה. וזהו. עכשיו, אני לא הצלחתי לאכול רק את החומוס. כל השאר לפחות הצלחתי לבלוע. החומוס והחימה הגרועים. ומה נשאר עכשיו? סתם לא. חמד. אני רוצה לאכול אותה. לוקחים חצי. עם החומוס לא מסתדר לי משהו. בלעתי את זה בלי לילוס. עכשיו יש לי את הטעם של החמאה והרומוז. רומוז בלרם. זה רומוז. זה רומוז. אני לא רוצה לקום. אני יכול את החלק הזה. חומוס. בוא הנה לי חומוס. עדה. אני לוקחת חצי הגדול. אין מתחת ללשון, אין כלום. תראו. יש לי לשון ארוכה כמו איזה ילד מהכיתה, את מעצבן, את חרא. עכשיו צריך ללוס. אני אראה לכם איך לא עושים. סתם לא לכם ככה. זה לא גבינה ללעיסה. גבינה. אין לי מושג מה עשיתי עכשיו, אבל אני אוהבת לעשות ככה. אפילו לא לעשתי את זה, זה היה רק ככה. בואו, נראה טלוויזיה שן. פאק, זה כבר 15 דקות. אוקיי, אז ביי.
אני מקווה שנהנתם מהסרטון, תכתבו לי בתגובות ותירשמו לערוץ. אז יאללה ביי.